שמי רן רוזנצוויג, אני מהנדס, לא עשיתי, אבל מהנדס תל אביב. גרתי כמה שנים בעיר הזאתי, ואני קורא לעיר הזאתי כי גרתי בהרבה מקומות אחרים בעולם, ותל אביב זה נחמד, אבל יש מקומות אישית שאני יותר אוהב. אני אחד הבעלים והמנכ"ל של גרינטופס אנרגיה. אם דיברנו קודם על משחקים ועל גיימיפיקציה, אז אנחנו עושים את זה הרבה. אנחנו עושים את זה הרבה גם בתהליכים עם הארגונים שאנחנו עובדים. אנחנו עובדים היום בארץ עם הרבה מאוד ארגונים גדולים, וזה מתחיל בצבא ובארגונים בסדר גודל האלה, עד לחנויות קטנות, ומה שאני בא לדבר עליו אבל זה המוצר שלנו דווקא לצד הפרטי יותר, או העסקים הקטנים. בעצם, יש פה מישהו שעושה כושר? באופן קבוע כאילו, לא כמובן. מישהו שרץ הרבה... כמעט כל יום. שירים את יד שמאל. לא רואה את הפולרים, לא רואה את כל השעונים המיוחדים. יש הרבה מאוד היום הייפ סביב השעונים האלה שמודדים את הדופק ונותנים לך פידבק וכו'. ואם מישהו חושב על זה באמת, למה צריך את זה? הרי אתה רץ בסוף 10 קילומטר, אז למה זה משנה כל כך? להכניס אותך לזה. אז חלק מזה זה הישגיות, חלק מזה לתת איזשהו פידבק על הגוף, מה קורה. אני הפסקתי להשתמש בזה אחרי שהמכשיר פשוט צרח עליי כל הזמן שהדופק גבוה מדי. אבל זה נכון, זה בעצם מכשירים שנותנים קצב. יש לנו היום בארץ ובכלל בעולם ובחיים שלנו המון מכשירים שנותנים לנו קצב. זאת אומרת, קצב של המון דברים בכל מיני פרמטרים, במהירות במכונית, בצריכת דלק במכונית, בפולרים בנושא הזה של הריצה, יש עשרות מכשירים. ואחד הדברים שעולה לנו הרבה כסף, ואם אנחנו מדברים בצד של הקיימות, ואנחנו רואים את זה בעסקים, אנחנו רואים את זה בבתים פרטיים, רואים את זה בכל מקום, זה אין לנו מושג, אני אגיד את זה אחרת, לרוב האנשים אין מושג מה צריכת החשמל שלהם, מה קצב צריכת החשמל שלהם, מה קצב השריפת אנרגיה שהם צורפים. כאשר מקבלים פעם בחודשיים חשבון חשמל, וזה איזשהו סוג של קצב, אבל בהרבה מקומות בעולם הגיעו למסקנה שהקצב הזה מאוד איטי. בעצם אנחנו משולים למישהו שנכנס למסעדה, מזמין במשך חודשיים אוכל, ופעם בחודשיים מקבל חשבון. והוא לא כל כך יודע מה הוא אכל וכמה הוא אכל, והגוף שלנו כבר שכח את זה. ובעצם המערכות שאני הולך להציג כאן באות לפתור את ה... צד אחד זה איזשהו סוג של בעיה, צד שני זה גם איזשהו סוג של אתגר. ברמה הביתית, מדובר במערכות מאוד זולות, המחיר ההתחלתי שלהם הוא באזור 400 שקלים, והמערכות הכי יקרות שיש לנו לבתים הן בסביבות ה-1,500-2,000 שקלים, אני כבר הגזמתי. הן נותנות בעצם לאנשים את היכולת לשלוט בקצב הצריכה, ואחד הדברים שתמיד אנשים, ובעיקר בישראל, מאוד סקפטיים, אומרים מה, אז אני אכבה את המזגן, מה, אז אני יודע כמה זה צורך, מה זה. עוד לא לנו לקוח אחד שלא הוריד יותר, פחות מ-20% מצריכת החשמל שלו בבית. שזה דבר מדהים, וכולם מתקשרים אחר כך אומרים, בונה, זה מדהים. ונורא קשה לנו בהתחלה להגיד לאנשים, בואו תראו, ושרואים. ודרך אגב, הלקוחות, אני חושב שהרוב הלקוחות הפרטיים שלנו, שהם לא קבלן, והם לא איזשהו גוף ירוק כזה שבא ומעביר את המערכות האלה לעלה, יושבים בכפר שמריהו, בהרצליה פיתוח, בסביון, וזה לא כי המערכות כל כך יקרות, כי הבנתם שהן לא יקרות, זה פשוט כי זה אנשים בדרך כלל, הרבה אנשים שעשו את הכסף לבד, וכואב להם שזה רץ החוצה. ממש ככה, אני אומר את זה כי יש לי חברים ואני רואה אותם ואומרים מה 22 שקל לשעה בית צורך, על מה? ופשוט הם מורידים את זה לאט לאט. ואתה תימנים בעיקר. לא. טוב, אז אני, כמו שאמרתי, מגרינטופס, גרינטופס היא באמת היום אחת החברות המובילות בארץ בתחום של אנרגיה חלופית. אנחנו החברה הכי גדולה בארץ בתחום של האנרגיה הסולארית היום, לצערנו, רוב החברות האחרות התפרקו. יש לנו, אנחנו נותנים שירות היום למעל 1,000 מערכות סולאריות בכל הארץ. אנחנו, בחוץ מזה, אנחנו עושים עוד פרויקטי בנייה, אבל זה לא קשור, ואנחנו מתעסקים בתחום של האנרגיה החלופית, נקרא לזה התייעלות אנרגטית. אנחנו עובדים עם הרבה ארגונים גדולים, אנחנו עובדים היום בעיקר בחו"ל, לצערי, אבל זה המצב. בארץ השוק הזה מאוד בעייתי, ובחו"ל יש הרבה יותר קבלה של הרעיונות של מה שאנחנו מנסים. אז בעצם להתייעלות אנרגטית יש שלוש טכנולוגיות, או נקרא לזה שלוש עקרונות בסיסיים.
הראשון, למנוע בזבוז, יש פה, אני חושב, מרצה האחרון, אני חושב. נותן דוגמה מצוינת לדברים האלה. מניעת בזבוז על ידי הימנעות משימוש בזמן שלא צריך, על ידי הדבר השני, האופציה השנייה זה שימוש בטכנולוגיה חלופית, להחליף פרוז'קטורים רגילים, פרוז'קטורים לד, מזגנים רגילים ומזגנים יותר מתוחכמים, להכניס אוויר מבחוץ בכלל, לא לעשות עם מיזוג בכלל, זאת אומרת, ענייני טכנולוגיה למיניהם, והדבר האחרון, ניטור ובקרה, ולמה ניטור ובקרה? א', זה לא המצאה שלנו, אנחנו משתמשים בזה, ניטור ובקרה זה פשוט עוזר לנו לשמר את החיסכון. מה שאני באתי להראות פה, וזה ברמה הכי ביתית, וזה המערכת הכי פשוטה, ונקרא המכשיר הזה, קוראים לו ינשוף. ואנחנו פיתחנו סביבו עוד איזושהי מערכת שעוזרת לבתים לשמור על צריכת אנרגיה נמוכה. בעצם, מה המערכת עושה? המערכת נותנת לנו מה צריכת החשמל של הבית בכל רגע נתון. היא מתיישבת, יש לה שתי יחידות, יחידה אחת יושבת בארון החשמל, יחידה שנייה איפה שרוצים, היא אחותית. רוב הבתים שמים אותה במטבח משום מה, אבל בחירה שלהם. אנחנו בדרך כלל שמים אותה דווקא ליד הדלת, כי שיוצאים רוצים לראות שהכל סגור. המערכת למעשה אומרת בכל רגע נתון מה צריכת החשמל, גם בכסף, גם בקילובט, ולא הבאתי את זה לכאן, אבל בעצם יש לה גם ממשק לאינטרנט, אתה יכול לראות בסלולרי בכל רגע נתון מה הצריכה. אם אנחנו נדבר קצת למה זה עוזר, אנשים אומרים תמיד מה, אז אני יודע, זה לא עוזר לי בכלום. אז זה לא אני, זה ה-NREL, ה-NREL זה ה-National Research Energy, או National Recycling, לא עושה את הראשי תיבות שלו, אבל זה, הנה, משהו בעברית, המעבדה הלאומית לאנרגיות מתחדשות בארצות הברית, זה גוף פדרלי, עשה מחקר איך משפיעים כל מיני סוגי פידבק על חיסכון בבתים פרטיים. רק שתבינו, יש שם 46,000 בתים, אין בארץ בכלל אפשרות לעשות כזה מחקר. בעצם הרמה הבסיסית, חשבון מפורט, משהו ממש בסיסי, החיסכון שמקבלים הוא 3.8%, משוב משוער. בעצם נותנים לכם יחס, איך אתם יחסית לאחרים, כבר מעלה את החיסכון, אני חושב שזה קשור לגיימיפיקציה, או לעובדה שאנחנו קצת תחרותיים, אני אף פעם לא יודע אם זה גיימיפיקציה או שאנחנו תחרותיים. משוב יומי או שבועי כבר מעלה את זה לדור 8.4%, מתאים כל שבוע, כל יום, הייתם מקבלים חשבון חשמל, בוודאות היינו חוסכים, דרך כלל זו תופעה פסיכולוגית קלאסית, אם אתה יודע, אם כל שעה היה דופק בדלת מישהו והיה אומר 10 שקלים בבקשה, אתה היית חושב איך פעם באה אתה עושה 9. זה לא משנה בכלל, לא משנה, זה לא עקרוני בכלל, למה? מתחיל, כאן נכנס כבר המערכות מהסוג שאני מדבר עליהן, משוב בזמן אמת, 12 שניות. לא שעה, 12 שניות אתם מקבלים חשבון. משוב בזמן אמת עם ניתוח, זאת אומרת עם יכולות קצת יותר מורכבות מסתם משוב, עם גרף או איזשהו ציור. ומשוב בזמן אמת עם שירותי ניתוח והתראות. היום אנחנו נדבר על כל מה שבצד ימין, כאשר המערכת הבסיסית נותנת את זה, והמערכת שאנחנו פיתחנו בארץ על השרתים של החברה שלנו נותנת את הדבר האחרון. איך זה מותקן בארון חשמל? מה זה יושב? יושב על הגידים הכללים. זה בסך הכל מודד זרם, זה מה שנקרא לצוות אמפרמטר, אבל הוא יושב שם כל הזמן, 24 שעות. הוא לא מודד בצורה מדויקת, הוא מזייף ב5-7%, אבל זה לא משנה. כי אנחנו באנו לנהל את החשמל, אנחנו לא באנו למדוד אותו ולהשוות אותו לחשבון. אם עוברים דירה אפשר לקחת אותו? בטח. זה התקנה, בארץ לפי החוק חייב להיות מתקין חשמלאי, זה דרך כלל הסיבה גם שהמכשירים האלה קצת קשה להם להיכנס לארץ. אנחנו נותנים את השירות הזה כחלק מהמחירה לעסקאות קצת יותר גדולות מהעסקה הבסיסית, אבל בעולם דרך אגב אין שום חובה כזאת. אז רק בארץ בגלל החוק חייב להיות חשמלאי להתקין. הוא יודע גם להגיד אם... הוא לא יודע להגיד מה עובד. עם המדו? לא. אם הוא מזייף בגדול, כן. אנחנו הרבה פעמים גילינו, בא למשתמש, אומר, תשמע, יש לי סטייה של 30%. אמרתי לו, תבדוק אם לא מחובר לך עוד משהו למערכת. בדרך כלל מגלים, היה המחסן של השכן, או איזה משהו כזה מחובר שם. כל מיני דברים מגלים את זה המון, בעיקר במקומות של סחירות. כי שם יש תהליך כזה שמתחלפים ומתחלפים, ואף אחד לא זוכר. אז מה זה בעצם מאפשר? מאפשר הורדת צריכת חשמל ממערכות מיותרות. אתה יושב בסלון, אתה יודע שאתה לבד בבית ואתה רואה צריכה של 7 קילוואט. ואז אתה מגלה שהבת שלך שיצאה כבר לפני 20 דקות, השאיר את המזגן עובד בחדר ויצאה. וזה המקרה הקל, כי כבר היינו עוד יותר טובים. או למשל, שבאחת השחייה שלך המנוע, לא יכול להתבטאים עם בריכות שחייה, כי זה אחד הדברים שאנחנו רואים המון. בריכת שחייה יש לה מנוע שעושה את המחזור של המים.
אני לא יודע מי מייצר את הבקרים האלה, אבל כל זמן מתקלקלים. אנחנו מזהים, וזו צריכה גדולה מאוד, זו צריכה של 2-3 קילוואט, 24 שעות, זה עלות של כמה אלפי שקלים בשנה. אתה רואה את צריכת חשמל בזמן אמת, אפשר לראות גם את הנושא של תרוז, למי שיש מחירים שונים, זה בעיקר לעסקים. עלויות חשמל בזמן אמת, התראה על צריכות לא בזמן. אם העסק סגור וצריכה גבוהה, משהו נשכח, מקבל מייל. זה עבודה עם תקציב, דיברנו קודם על איזשהו משחק כזה של למלות בר, יש לנו גם לקוחות כאלה שביקשו לעבוד עם תקציב, הם רוצים שהמערכת תגיד להם שמגיעים ל-90%. ב-90% הם מקבלים מייל, הגעת ל-90% מהיד. זה כמו מייקרוסופט, שכל הזמן היד זה, זה משהו כזה. הבנה לגבי עלויות, זה אחד הדברים, רוב האנשים, אני שואל אותם כמה צורך דוד לא יודעים. אין לאנשים מושג כמה דוד, כמה מזגן. כמה עולה לנו הדחה במדיח, כמה עולה לנו סיבוב במכונת כביסה. אנשים אין להם מושג, וגם בינינו לא צריך שיהיה להם מושג, אבל שידעו לפחות איפה הם חיים, איפה התמונה הכללית. וזה מה שהמכשיר נותן, הוא נותן תמונה כללית, הוא לא נותן פר מכשיר ספציפי. לנו יש את הידע הזה כי בנינו המון מודלים ובדקנו המון מכשירים בנפרד בהרבה מקומות, רק בשביל לצבור את הידע. הוא נותן, אחד הדברים שהמכשיר הזה נותן בצורה מיוחדת, זה דוח שבועי. הוא במייל נותן דוח שבועי, מישר במייל שלכם, כולל גרף, אנחנו עוד מעט נראה אותו. מעקב אחרי צריכת חשמל גם שאתה לא נמצא בבית, אמרנו זה סלולרי, זה אינטרנטי, אתה יכול בכלל מבחוץ לעשות זה, קריאת מכל סמארטפון וכו'. ככה נראה את הקופסה, אבל זה לא ממש מעניין. ככה נראה הממשק, רואים פה את הצריכת חשמל הנוכחית, צריכת חשמל של היום, של אתמול, של השבעה ימים האחרונים, 30 יום האחרונים, ומה המגמה, האם עלינו יחסית לתקופה הקודמת או ירדנו? צריכת חשמל במקרה הזה של כל פאזה בנפרד, לא הכרחי, לא בכל המכשירים יש את זה. וגם פליטת CO2, לצערי הפליטת CO2 הוא של אנגליה, הוא לפי המקדם של אנגליה. בארץ המקדם הרבה יותר גבוה, כי בישראל עובדים המון עם תחנות פחמיות, אז אנחנו פולטים הרבה יותר פחם, או פחמן דו-חמצני. אפשר לדעת גם מבחוץ, עם כל המערכת היא רב-ממשקית, אפשר לראות למעשה צריכות. מה שאתם רואים כאן, הפליטות הקטנות האלה, זה תמי 4. אחד השוטי האנרגיה הגדולים בארץ. ומה שמפרסמים באתר של תמי 4, ואין לי מניות בתמי 4, וגם אין לי שום דבר נגדם, יש לי בבית תמי 4. לא נכון, הם אומרים שזה רבע קילו ואת ליום, זה אם הוא לא עובד. באמת, אנחנו מדדנו, לדעתי, עשרות מכשירי תמי 4, אין סיכוי שזה ברבע קילו ואת ליום. רבע קילו ואת שעה ביום. למעשה, הוא נתקע. מה שאחרי זה, אם ראינו, הסתכלנו על הצריכה האנלוגית, עכשיו אנחנו מסתכלים פה, אפשר לקבל גם צריכה חודשית, אתה יכול לראות כל יום. זה בעצם מאפשר לך להישאר במעקב אחרי צריכות החשמל שלך, זה לא לאנשים נוירוטים, זה לא לאנשים לחוצים, כי זה מלחיץ, אבל זה עובד. ודרך כלל זה עובד ברמות שאתם לא מאמינים, אנשים אומרים לי, תשמע, אני לא מבין איך חייתי בלי זה קודם, וזה אנשים שהם מהמנהלים של המשק פה, אתם לא מאמינים מי הלקוחות שלנו. אנשים שמים בבית המכשירים האלה פתאום, וואו, זה תופעה מדהימה. זאת המערכת של גרינטופס, אנחנו בעצם פיתחנו מערכת בעברית, ולא באנגלית כמו שראיתם עד עכשיו, בשביל הלקוחות הישראלים, כאשר היא גם נותנת תעוז, היא גם אותו דבר, ממשק אינטרנטי, ממשק סלולרי, נותנת התראות, היא נותנת פידבק יומי במבט אחד, היא מחשבת לכם את תעריף התעוז לבד, לא צריך לשבת ולחשב. נותנת חשבון חשמל שבועי, נותנת התראות על צריכה חריגה, נותנת איזשהו מבט, כמו שאתם רואים כאן, איך נראה היום שלי? זה מצוין לעסקים, לבתים גדולים זה גם נחמד, אתה רוצה לדעת, הילדים הגיעו לבית, לא הגיעו לבית, הם בכלל בבית, הם השאירו בבית משהו וכו'. זה משתלב במערכות חכמות דרך אגב, ואני אומר את זה בתור הנציג של אחת מהחברות של מערכות החכמות הכי גדולות בעולם, טרידיום, בארץ. זה משתלב, המערכת הזאת משתלבת איתן, באיזשהו, כמובן עם איזשהו ממשק תוכנתי. זה הדוח השבועי, זה החשבון חשמל, תחשבו אם חשבון החשמל שלנו נראה ככה, זה היה מדהים. כתוב כמה צרכנו וכמה זה עלה. מראים לנו את השבוע מבחינת צריכות. אתה יכול לראות אם בלילה באמת חיבית הכל, העובדים, אתה, האנשים בבית, או לא חיבו הכל, אולי צריך להשתפר. ומי שלא נוח לו להסתכל על גרפים, הוא לא קרדיולוג, בנינו לו את זה. יש פה בעצם מבט תלת-ממדי, או דו-ממדי, סליחה. 24 שעות, 7 ימים בשבוע, כל שעה, מה הממוצע שלה באופן יחסי לשבוע עצמו. זאת אומרת, אפשר לראות את שישי שבת, נורא פשוט, אין צריכות. אפשר לראות את אמצע השבוע, ואפשר לראות ככל שזה יותר אדום, צריכה יותר גבוהה. במבט אחד אפשר לראות מה בעצם האיכות של צריכת החשמל שלך וניהול החשמל שלך,
זה טוב לבתים, זה בעיקר טוב לעסקים קטנים או בתים פרטיים. בדירות אני לא יודע כמה הדבר הזה חיוני, כי בדירה אתה בדרך כלל די רואה את כל מה שעובד מסביבך. זה הבית שלי, דרך אגב. זה חשבון החשמל ב-2012, זה צילום של חשבון החשמל. זה נראה כאילו הקטנתי, אבל זה בעצם הסקאלה. אם תראו פה זה 3,600 וכאן אנחנו ב-2,600. בואו נשווה, סתם ניקח אפילו את החודשים הקשים, את יולי-אוגוסט. נושק מעל ה-3,000 לעומת יולי-אוגוסט השנה, ולא היינו בחו"ל. יש כאלה שנים שלא היינו בבית, היינו בחופש. המכשיר הזה פשוט מדהים, הוא מכניס את כל הבית, דיברנו על גימיפיקציה, הילדים מתים על זה. יש בעיה עם חשמל, אי אפשר לראות אותו. החשמל זה לא מים, הוא לא משפח ואפשר לראות, קשה נורא לחנך ילדים לחסוך אותו. המכשיר הזה פשוט נותן להם מספר להתייחס אליו, ועכשיו הם רוצים אחרי אשתי ואומרים לה מספר עבר את 6, תורידי. וזה עובד מדהים. זהו, אני אשמח לענות על שאלות. אולי אפשר